1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. היי, אני עדן, ואני הייתי הקפטן של גרינבליץ ב-2016. קוראים לי קדם, אני הייתי בצוות מידול, בנייה, בצלם הנדסה, וסיימתי בשנת 2019. היי, אני נטע, אני בוגרת קבוצה משנת 2017. אני בוגר תוכנית תלפיות, ואני כרגע נמצא ביחידה שקוראים לה מצוק. סיימתי תואר ראשון במדעי המחשב ובמדעי המוח, עכשיו אני עושה תואר שני בביולוגיה חישובית. אני מוכשר תוקף סייבר 07 ב-8200. סטודנטית לפסיכולוגיה ומדעי המוח בעברית, ואני מרכזת התנדבות בעמותת אנוש. לפני 10 שנים, אבא שלי הקים את מרוץ חדרים, מרוץ שהמטרה שלו לגייס כספים ולמצוא פתרונות טכנולוגיים ולהעלות את המודעות עבור מחלת ניוון שרירים, ה-ALS. היינו חלק מההקמה ומהפירוקים, ממש לקחנו שם חלק משמעותי, צילמנו, הפעלנו, תפעלנו. את ההתנדבות בנעמת התחלנו בשנת 2020. כל שבוע, כל יום שישי, אנחנו מגיעים למקלט מוגן לנשים מוכות של ארגון נעמת. וזה היה משהו כל כך מאוד חזק לראות כמה זה שאנחנו באים לשם, מאמינים בהם, כמה כוח זה נותן לנו לעשות דברים. 2014 כבר, השנה הראשונה בקבוצה, כשאני עוד הייתי כזה צוציק, התחלנו את ההתנדבות מאוד. בעצם אנחנו הגענו להם במהלך 9 השנים האחרונות, והדרכנו אותם בנושאי רובוטיקה וטכנולוגיה. ובעצם יצאנו להעביר את כל מה שאנחנו אוהבים אליהם. עשינו סמינר וייטנאם הראשון. בעצם חבורה של תלמידים הגיעה אלינו מווייטנאם, ובעצם עברה מן הכשרות שקשורות ברובוטיקה. אחרי הסמינר הראשון שלנו, שהיה במימון השגרירות, פתחנו את שתי קבוצות ה-FRC הראשונות בווייטנאם, 65-20 ו-65-21. אתה רואה כמה אנשים מקבלים את הניצוץ, שזה לדעתי המטרה הכי חשובה. פעילות נוספת שזכורה לי זה התנדבות במתלבשות על זה, שזה בזאר של מכירת בגדים, שהכספים שלו הולכים לתרומה לנפגעות תקיפה מינית. אז דיברתי על זה מול הקבוצה, שיתפתי בפגיעות שאני עברתי. זה ממש לא היה פשוט, אבל החבר'ה היו מהממים. ואז הלכנו לטוב שלו על זה. בסוף באנו ועזרנו למטרה שהיום מאוד קרובה לליבי. בסיווג הביטחוני שאלו מה חוויה טובה אחת שקרתה לי, וזה היה הרובוטיקה. בעונה של 2019 היינו אוכלים מלא מנה חמה כל הזמן, והקטע הזוי זה שעכשיו ריח של מנה חמה מבחינתי מזכיר לי את הבית. ההזדמנויות שקיבלתי כאן, הן לא, אי אפשר למדוד אותן. על כל דקה שהשקעתי בקבוצה הזאת, קיבלתי בחזרה פי 5 ופי 10. 4, 5! 9!